זאת אומרת, אתה... עכשיו, אמא שלי, כמו שסיפרתי קודם, באותו טרנספורט אחרון, היא הלא לא הלכה למגרש, היא עלתה שוב פעם לאותו מחבוא בעליית הגג עם אחי הצעיר. שם היו בערך 30 או יותר אנשים שהתחבאו, והם נשארו. אחרי שהמשלוח האחרון יצא, הם חזרו לדירה שלהם באותו בניין. 10 ימים לאחר מכן נתנו לנו רשות לחזור אל הבלוק ולהתמקם שם. חילקו לנו מגורים. אני מצאתי את המגורים בדירה שאמי ואחי היו. ואז כמובן נודע לי כל הסיפור הזה, איך הם התחבאו, איך הם עברו את השבוע הקריטי של המשלוחים, והיא המשיכה לנהל את מטבח העובדים בחצר אותו בניין ירוזלימסקה 12, ששם גם שכנה הקהילה, ועד הקהילה היה שם. אנחנו גרנו באחד הקומות שם. והיא שם עבדה יום ולילה, ניהלה את המטבח לעובדים שבאו במשמרות. במרץ 43, זה היה כמה חודשים, 4-5 חודשים אחרי הגירוש, הופיע בחצר אותו בניין אמבולנס עם 2 מכוניות SS קטנות. המפקד של היחידה הזאת היה אחד בשם לוקנר, לויטננט לוקנר, איש SS. הוא בא לוורשבסקי, הוא אמר, הוא צריך להעביר לווינה 10 אנשים כחילופים עם גרמנים שהיו בשבי אנגלי ורוצים להחליף אותם. אנחנו חשבנו שזה נכון וזה כן, מפני שכמה חודשים לפני זה הוציאו 2 אנשים מהגטו, אחד יעקב קורץ ועוד אחד שהיו בעלי נתינות פלסטינאית, בריטית, ושלחו אותם הנה. הגרמנים בשרונה ובבית לחם שהיו במעצר בריטי, היו ביניהם VIPs ועשו חילופים. חשבנו שגם זה נועד לחילופים. הלוקנר הזה בא עם הרשימה לוורשבסקי. הראשון ברשימה היה אבי עם 3 ילדים. זאת אומרת, 5 מ10 זו הייתה המשפחה שלנו. השני היה זילברשטיין, ראש המשטרה, עורך דין, סטניסלב זילברשטיין, 2. והשלישי היה דוקטור ברמס, רופא ילדים עם בת, שהייתה כבר בת 16. אמר לו ורשבסקי, הרב איננו. אתם לקחתם אותו. הוא לא אמר שמישהו מהמשפחה נשאר. אז הוא אומר, אז אחריו בא דוקטור גלטר. דוקטור גלטר היו 4. הוא, אשתו ו2 ילדים קטנים. היה חסר לו 10. אז הוא לקח דוקטור אדוארד שטיין, עורך דין צעיר, רווק. תוך חצי שעה נתנו להם זמן להתארגן, לקחו כל מה שהיה להם, הכניסו אותם לאמבולנס, וכולם קינו בהם, לקחו אותם לווינה לשחרר אותם שם. אחרי יומיים שמענו בהורטנסיה, בהוטה, פולני אחד סיפר לנו שאתמול הייתה חינגה גדולה בבית הקברות היהודי. הייתה תזמורת, המון מכוניות היו שם, הגרמנים חגגו שם משהו, והיו המון יריות. יריות, שמחה, לא ידעו מה בדיוק היה. התחלנו לחקור מה קרה, זה היה פורים. הם לקחו את 10 היהודים האלה לבית הקברות, הפשיטו אותם בכניסה, והריצו אותם בשביל במעלה הגבעה, וירו בהם תוך ששוע. כל האסירים, יש שם, הקימו מצבה עליהם. זה היה מרץ 43. עכשיו, בתקופה הזאת שהיינו בגטו הקטן, היו כל מיני אירועים. פה ירו אדם שניסה לצאת או יצא, פה מצאו מכתב אצל אישה פולניה בתחנת הרכבת עם כתובת של קשר יהודי בתוך הגטו, הוציאו 3 אנשים, בחורה אחת, אלינקה הנדל, אח שלה, לייבריש, וזה דוד שהיו כנראה בקשרים, כסף או משהו, ירו בהם על גדר הגטו, הבלוק הקטן. היו יום אירועים מהסוג הזה.
עכשיו, הידיעות על טרבלינקה התחילו לטפטף אלינו לאט לאט, יותר ויותר הומחש לנו שזה בדיוק מה שקורה, כי אנשים עדיין סירבו להאמין. ולקראת 44, טוב, אנחנו היינו בגטו הקטן הזה, שם היו חיים יותר ממושטרים כאלה, נכנסים ויוצאים, שום מגע אחר לא היה. אפיזודה אחת, בליל יום כיפור היהודים עשו מניין באותו מחנה הורטנסיה קרה, וקריסטמן הזה בא לתפילה. היה בחור בשם בלומשטיין, ישראל בלומשטיין, הוא היה החזן, הוא התפלל יפה מאוד, היינו כולנו שם. זה היה באולם המרפאה, אבל הפכו את זה למין בית כנסת. קריסטמן הזה בא, אדם בשנות ה-60 שלו, עמד בזמן כל התפילה, ודמעות ירדו לו מעיניים. הוא מאוד התרגש. הוא לא יכול לעזור, לא עשה שום דבר. זה חודש ומשהו אחרי זה, 6 שבועות אחרי זה, חיסלו גם את המחנה הזה, והעלו אותנו על הרכבת, שוב פעם אותה רכבת בקר, שהייתה על הרמפה של הקרה, ושם העבירו אותנו לצ'נסטחוף. רגע, אני רוצה לחזור קצת, כי יש לי קצת בלבול. אתה אמרת שגרתם כל הזמן בגטו. ממתי אתם כולכם, כל המשפחה? אמרתי לך, ביולי 43. כולכם גרים בהורטנזיה? המחנה, הבלוק הקטן חולק לשני מחנות. כ-600, אולי 800 פה, אני לא בטוח, עברו למחנה דיטריך פישר לבוגאי, בראשות ורשבסקי. היתר עברו למחנות קרה הורטנסיה, שהקימו לנו מחנה מגורים אחד. ומעכשיו אין יותר גטו? פיוטרקוף, הגטו, הרחוב חוסל. מחנה עבודה. כן. אנחנו היינו מחנה עבודה אוסנשטלה, כנראה שלוחה של אושוויינצ'ים, לפי הניירות שמישהו מצא אחר כך. אני לא ראיתי ולא ידעתי מה זה אומר. אבל היינו נחשבים פורמלית כאילו כמו נניח יבוז'נו, מונוביץ, בונה, היו מפעלים שלוחות של מחנה הריכוז. אנחנו נחשבנו לשלוחות, שתי השלוחות של מחנה ריכוז או שינשים. עכשיו, מה עשתה אמא שלך עכשיו? בעיקר מה עשה אחיך עכשיו? הוא ילד קטן, מה הוא יכול לעשות? אמא שלי הייתה שם, כמו שאמרתי לך קודם, היא ניהלה את המטבח, עבדה כל היום בהכנת ארוחה לכ-1,600, 1,700 איש. זה לא דבר קטן, זה היה המקור היחיד של תזונה. אנשים יכלו להביא תפוחי אדמה או משהו, קיבלו בשוק השחור בסכר עם הגויים ובישלו לעצמם בחדרים. אבל זה היה התפריט העיקרי, הם לא יכלו, פעם ביום. הם היו פה מנותקים, הם כבר במחנה. אני מדבר על המחנה. אבל איך הם יכלו להשיג תפוחי אדמה? במקום העבודה שאנחנו בהורטנסיה, אנחנו עבדנו עם גויים, עם פולנים. הם הביאו לנו תמורת כסף, לחם, תפוחי אדמה, סוכר, אפילו בשר. הם הביאו לכל מי שיכול היה להרשות לעצמו לקנות. והיה סכר כזה הולך. לא תמיד, לפעמים הם גם בדקו אותנו בכניסה, אבל לא תמיד. אנשים לקחו סיכונים. אבל המזון הפורמלי היחיד שסופק היה המטבח הציבורי הזה, שעליו היא הייתה מופקדת, היא ניהלה אותו, היא בישלה, ושם היו נשים שגם עסקו בעזרה, קילוף תפוחי אדמה או כל העבודה אחרת, או ניקוי סירים. עכשיו, אחי, הוא היה רשום כעובד בהורטנסיה, כביכול שהוא מגיש שתייה, קפה או מים לאלה שמנפחים את הזכוכית. זה היה תפקידו הרשמי. הוא היה איתי, הלכתי לפעמים איתו, לקחתי אותו כדי שהנוכחות שלו תירשם. אבל למעשה הוא היה בבלוק, זאת אומרת במחנה, כמעט כל היום עם אמא. עזר לה במטבח. הוא היה פורמלית עובד המפעל. היו עוד ילדים? הרבה ילדים היו שם? בגילו, לא. בגילו הוא היה יחיד. היו יותר מבוגרים, היו בני 12 אולי. הוא היה אז בן 6, 11 הוא היה מישהו, הוא היה 11 מישהו, כן, קמינסקי. עכשיו, יש פה תקופה ארוכה מאוד, שבעצם אתה לא מפרט אליה כמעט שום דבר. תראה, היו המון, יום היו אירועים. למשל, אחרי הגירוש הגדול,
היו אותם המאות אנשים שעבדו בפלשטל, היו שני מרכזים. אחד בבניין הקהילה היהודית בפילסוסקגו 23, שהייתה פעילה עד הגירוש. זה בית על ידינו, אנחנו גרנו ב-21. הקהילה המקורית הייתה ב-27, אבל כשהוקם הגטו, פינו את הקהילה משם והעבירו אותה למספר 23, שזה היה בית ספר עממי פולני לא יהודי. מריה קונופניצקה זה היה נקרא. שם הקימו את משרדי הקהילה. הבניין הזה הפך להיות למחסן, מיון ואריזה של כל הדברי ערך שמצאו בבתי היהודים. המפקדה של אותה בפלשטל היה בפלץ טריבונלסקי, בכיכר העיר היהודית. ואותם כמה מאות יהודים עבדו באיסוף הדברים, במיונם ובהובלתם למקומות האלה. בנוסף לזה, לקחו אותנו מכל משמרת שחזרה מהקרה או מההורטנציה בשער, אם היו צריכים כוח אדם, לקחו מהקבוצה הזאת 10 איש, 20, 100 או 200, כמה שנזקקו. העבירו אותנו לבפלשטלה, נתנו לנו שם לעבוד כמה שעות שהיו צריכים אותנו. עכשיו, באחד המקרים אני זוכר, אני עבדתי באותו כיכר, המספר 8 זה היה, ובפינוי דברים, חלקי ריהוט, חלקי מטבח, מה שהיה נראה להם שווה, היינו צריכים בזהירות להוריד למטה, להמיס על מכוניות מסע או על עגלות. דברים חסרי ערך אמרו לנו נזרוק מהחלונות, ולמטה ברחוב תמיד הצטברו ערימות של גרוטאות של דברים חסרי ערך מבחינתם. באחד המקרים היה שם יהודי אחד שנצטווה להוריד נברשת מהתקרה, נדמה לי 5 ג'ולות כאלה מזכוכית, ואולי יקרה, אני לא יודע. והוא הוריד את זה, וקרא לו תקל, ואחת מהג'ולות נפלה ונשברה. את הזבנק הזה שמעו בכל הבית. היה שם ממונה עלינו, מייסטר קלטר אחת, הוא היה ממונה עלינו, איש אסס, ידוע היה. רץ למעלה, להסתכל מה שקרה פה, לא שאל, לא אמר כלום, הוציא את האקדח, קירב אותו לרקה של היהודי הזה, ירה אותו במקום. אני כבר לא ראיתי, אני לא ראיתי את הירה, אבל ראיתי את הגופה כבר אחר כך, כן? אלה היו הסצנות היומיומיות שהיו לנו שם. זה לא קרה כל יום, אבל לאחרים, אם אני מצרף את הדברים האלה שקרו לי ולאחרים, אז זה היה מקרה יומיומי. היה שבוע של מה שנקרא אקציות, אותו שבוע שבסופו של דבר נלקחו אבא שלך ואחיך. אתה היית סגור כל אותו שבוע במפעל? כן. לא חשוב קשר. לא ידעת שום דבר מה קורה? כן ידעתי. ספר קצת איך הרגשת, אתה יושב שם במקום, אין לך אפשרות לנוע, אתה יודע שקורה משהו. ביום שזה התחילו לגרש, היו לנו גם בעיות עם המשגיחים הפולנים שלנו. זה לא היה קאפו, כי לא היה המונח הזה קיים שם, אבל זה היה בגרמנית פורארבייטר, או פורמן באנגלית. הייתי מפקח עבודה. והיו כמה כאלה. אחד היה במיוחד מנוול בשם ווידלה, פולני. אני קניתי לי אצלו מקום על ידי חוצפה שהייתה לי, חוצפה אולי ילדותית. הוא היה אנאלפבית, אדם מגודל מאוד. הוא קיבל תחת פיקודו מאות יהודים, יהודים ברמה כמובן הרבה יותר גבוהה ממנו, והוא ניצל את זה כדי להתאמר בהם. כל בוקר שהיינו באים לעבודה, זה היה בתקופה שאני עבדתי לא בפנים בהגשת פורמות לניפוח זכוכית, אלא התייצבתי לעבודה בחוץ, מה שנקרא קבלנים, פריקת קרונות, בדרך כלל פחם, חול ושקי סודה. ההנחה הייתה שאתה גומר את המכסה, אתה חופשי. במקום להיות 8 שעות צמוד לסרט נע של עבודה, אתה גומר את העבודה ב3, 4 או 5 שעות, ואתה אדם חופשי. נכון שזו עבודה פיזית קשה מאוד. השיטה הייתה שנניח קרון של 30 טונות שקי סודה, שק היה שוקל 75 קילו.
היית צריך לפרוק את זה. היינו 4 אנשים ממונים על פריקה כזאת. 2 היו עומדים על יד השקים שהיו מסודרים בצורה מסוימת, עם מקל ביד, היו משעינים על המקל את השק הזה, מחזיקים אותו. בא אחד מהזוג השני, היה נותן את הגב, היו משכיבים על הגב שלו את השק הזה בעזרת המקל. הוא עם 2 הידיים היה מחזיק, תומך בשק. חלקו הגדול של השק היה מעל ראשו, והוא היה צריך להיות מאומן כדי לא לאבד את האיזון. להיכנס למחסן. המחסן היה מסודר בגובה של אולי 3 קומות, והיה צריך להניח את זה בשורה אחד ליד השני, והיו שמים קרשים על השקים מעין מדרגות, כן? לעלות על זה ולהניח את השקים. עכשיו, לסודה יש תכונה, היא מחליקה, והיא גם משפשפת לך את הגב. זו עבודה לא קלה, זה גושים כאלה. ואם הבחינו שמשהו לא הונח כראוי, אז קיבלת את המכות שלך מאותו ווידאלה, הוא בדרך כלל היה ממונה על היחידה של הקבלנים. עכשיו, בוקר אחד, במפקד שהוא ככה מנה את השמות, אני הייתי בשורה הראשונה, אולי בגלל שהייתי נמוך, אני רואה שהוא מחזיק את החוברת עם השמות הפוכה. אז א', היה לי יצר נקמה ילדותי אולי, ניגשתי אליו והראיתי לו שהוא יהפוך. הוא אגב היה לו זיכרון טוב, הוא קרא את כל השמות שלנו בלי להסתכל, כי הוא לא ידע לקרוא, הוא היה אנאלפבית. ואני כאן הוכחתי לו שהוא אנאלפבית, והוא לא שכח לי את זה. אז הוא, ידעתי, שומר לי טינה ויתפוס אותי מתישהו בפינה. יום אחד אני עבדתי בפריקה הזאת, זה היה בתקופה הזאת של הגירושים. זה הייתה פריקת פחם. היינו גם כן, זה היה 30 טונות כל קרון. היו 2 מריצות. כל זוג רץ עם מריצה. המריצה, הטעינו עליה גושי פחם במשקל של 120 עד 150 קילו. והיה הר פחם בשטח, על הרמפה, ובגלגל הקדמי היה מחובר וו עם כבל, עם מקלון קטן. אחד היה הסוס מושך את המריצה, והשני היה מחזיק את הידיות לדחוף ולשמור על האיזון שלא תתהפך. זה גלגל אחד. קרש מניחים על הערימה של הפחם לגובה של 4-5 מטר, אתה מגיע עד סוף, אתה הופך אותה, שופך אותה. וקרה לי אסון שאיבדתי את שיווי המשקל. אני הייתי מוביל, דוחף, והתהפכה לי מריצה לפני הנקודה שהייתה צריכה להתהפך. ווידאלה הזה חיפש רק את ההזדמנות. הוא קרא לי, ירדתי למטה, הוא אומר לי בוא איתי. הוא הכניס אותי למחסן של החול, לא היה אף אחד. היה לו תמיד מקל מצופה עם גומי, והתחיל להרביץ, אבל מכות הרצח. אני לא רציתי פה, כלום. אבל כל החבורה, היינו שם 20 איש, כולם הניחו את העבודה ובאו לראות מה קורה. הקיפו את הדלת הזאת כי הוא סגר. כשיצאתי החוצה, הוא יצא קודם ומה לצאת, אז הוא נבהל, הוא ראה את כל החבורה הזאת. הוא די נתקף בבהלה. היה שם בינינו בחור אחד, מבוגר, אולי בן 40, אלקנה ליבסקינד. הוא היה מין מוכתר בינינו. הוא התחיל להגיד לו משהו בפולנית, בקללות כמו שצריך. הוא הסתלק, הווידאלה הזה. ואז אמרו לי, למה לא צעקת? אמרתי, את התענוג הזה לא רציתי לתת לו. אילו היית צועק, הוא היה מפסיק אחרי רגע. הוא רק רצה שתצעק. אמרתי, לא אצעק, לא אתן לו את זה. עכשיו, אחר הצהריים, זה היה בבוקר. הווידאלה הזה ניגש לאחרים, אומר, נו, מובילים את שקרא בשמות של בחורות, הליאלקך, הרוחלקך, הריפקס שלכם, מובילים אותם עוד מעט, חכו פה, תראו. זו הייתה צורת ההתנהגות של אחד כזה, אבל הוא לא היה היחידי. אנחנו קיבלנו את זה משני הצדדים. ראינו את הרכבת, או ידענו שהיא צריכה עוד מעט להגיע, וגם שמענו את החבר'ה האלה, איך שהם היו פשוט מאוד מטרידים אותנו עם הדבר הזה. או שהוא היה אומר, מחר אני שולח אותך לעבוד בגזובניה.
גזובניה זה היה מקום שהיינו מסיקים את התנורים עם הפחם כדי להפיק גז ולחמם את תנורי החיתוך של הזכוכית. קראו לזה גזובניה, אבל הוא ידע שהוא אומר, נשלח אותך לגזובניה, שיש לזה משמעות אחרת לגמרי. אלה היו הטיפולים שניתנו לנו במשך הזמן. אבל בלענו את זה. מה יכולנו לעשות? היינו צריכים לבלוע. עכשיו, ביום האחרון, הטרנספורט האחרון ב-6 בערב, שעבר על ידינו, כל טרנספורט שעבר אנחנו ישבנו על ערימת הפחם, ויכולנו מעבר לגדר לראות את רכבת עוברת. אנשים צעקו שמות, מי נוסע כאן? הם ידעו מי ישנו בהוטה, והיו מעבירים לנו דש אחרונה. ואנשים זרקו תמונות גלויות, והילדים הפולנים היו אוספים אותם לאורך המסילה, היו מביאים לנו, לפעמים תמונת כסף. בטרנספורט האחרון, אנשים צעקו, כולנו יוצאים, גם הרב איתנו. אז אני ידעתי שאבא נמצא בטרנספורט. אני שמעתי את זה יחד עם כולם, גם הרב איתנו, היה רק רב אחד. אז כבר ידעתי שמה שכאן קרה. יומיים אחרי זה הגיעו למחנה 4 יהודים מהבלוק, ביניהם היה אותו פלג פוזננסקי, שהזכרתי קודם, שהיה ראש משרד העבודה שלנו, וידענו שהם באים, עמדנו ליד השער, חיכינו להם, ופלג עבר על ידי, הוא אמר לי בפולנית, אבא שלך הלך. ידעתי שזה מה שקרה. עכשיו, איך הרגשתי? אני יכול לתאר לך איך הם מרגישים. לא, אני לא יכולה לתאר לי. אני לא יכול לתאר לעצמי. אני פשוט לא יכול לחזור על זה. זאת הרגשה כבדה מאוד. פתאום הכל כאילו מתמוטט, כן? מה שהיה אתמול איננו. אין בית, אין משפחה. אני לא ידעתי אם אמא ישנה או איננה. את זה לא ידעתי. כי עליו ידעתי, אומרים שהוא נסע, הוא היה ידוע יותר, כי הוא היה הדמות הסמכותית שם. אבל לא ידעתי אם היא ישנה או איננה. רק אחרי שבוע, אנחנו היינו שם מ-14, נדמה לי עד סוף החודש כמעט. אני חושב שעד ה-29 באוקטובר. ואז החזירו אותנו למחנה. אבל כשבאו לקחת אותו חזרה, מישהו אמר לי שאמא נשארה וישנה. כשאני חזרתי לבלוק ידעתי שהיא קיימת, ושהאח הקטן ישנו. אני לא זוכר אם הגיע הדבר לידי שאלה והסכמה. אני יזמתי את הדברים מתוך כורח המציאות. אני הרגשתי, יש סיטואציה מסוימת. עמדו יום אחד, עשו איזשהו רישום שם. איש לא ידע למה זה מיועד. האם זה מיועד למשלוח, או מיועד לחסן את אלה שישנם שישארו. הלכתי לרחרח מבין הנרשמים. ומצאתי שברשימה ישנם כמה אנשים בעלי מהלכים טובים שם. אז אני דאגתי שהוא ואמי יהיו רשומים שם. טוב, זה לקח קצת נדנות, במקרה מסוים זה לקח שוחד. פעם אחת באתי אליה, היה שם מנהל משמרת אדלמן, פולקסדויטשן, דווקא הגון, והוא יכול היה לעזור שאנחנו נהיה רשומים כביכול אצלו. כי גם נשים עבדו במשמרת הזאת. ואז אמר לי מישהו שהיה מקורב אליו, אחד בשם רייכמן, אשתו עוד חיה בוושינגטון די.סי. תשמע, הוא עומד לחתן בן. הוא צריך טבעות זהב, טבעות נישואים לבן ולכלה שלו. אם אתה יכול להשיג לזה, אז קנית אותו. אז לאמי היו כמה תכשיטים, אמרתי לה את זה, אז היא נתנה לי את הטבעת הזהב שלה, יפה, גדולה. היא אומרת, תדבר עם ברנדווין. ברנדווין היה צורף שען, שהיה גר איתנו במחנה. אמרתי לו, מנדל, אתה יכול לעשות מזה 2 טבעות? הוא אומר, כן, זה מספיק כבד וגדול. אבל מידות. אמרתי, זה מידה ממוצעת של מה אני יודע, הוא עשה לי 2 דבות, אחת גדולה יותר, אחת קטנה יותר. ואני נתתי את 2 הדבות מתנה נישואין לאדלמן. בזה קניתי אותו. אז ישראל, האח היה רשום אצלו, היו 3
משמרות. אדלמן, מיכל פרייט וקין, שלושתם גרמנים. מיכל פרייט היה קצת צ'כי, אני חושב. כל אלה, כל אחד היה יכול לחרוץ את גורל אנשים. אם הוא אומר, הוא חיוני, אני צריך את אדם, זה קבע. עכשיו, זה המקרה אחד. טוב, היו לה שתי טבעות מיהלומים. אחת לא טבעת אלא סיכה, ואחת טבעת. ומשום מה היא חשה שאני אוכל לעשות בזה שימוש יותר מאשר היא. היה לי מעיל שהיה צמוד עליה כל הזמן, והיא לקחה את הטבעת הגדולה יותר, את האבן הגדולה יותר, זה כשני קרת, עטפה אותה במשך, עטפה אותה ותפרה את זה בתוך התפר של מעיל, שזה יהיה מובטח כאן. את הטבעת הקטנה יותר, את האבן הקטנה יותר, יעצה לי לגשת לאחד היה דוקטור רוזנברג, רופא שיניים אצלנו בבלוק, והוא היה לי חור. במקום לסתום את החור עם סתימה, הוא סתם אותה עם האבן ועליה. שתי האבנים האלה שימשו אותי בצ'נסטחוף אחר כך, לבדות את חייו של הילד, של ישראל. הייתה לך הרגשה, או אתה יכול היום להגיד, הייתי אומרת, הניסיון שרכשת באושוויץ עזר לך עכשיו במחנה עבודה כזה, למרות ההבדלים כמובן. הוואי אושוויץ. היית ותיק כזה? לא, מבחינת קצת. מניפולציות אולי, מניפולציות. הבריחה, החשאיות של התארגנות היומיים לפני הבריחה, הקונספירציה הזאת, הייתי אומר שזה קצת אימן אותי, או תרגל אותי יותר נכון. אבל ההוואי של המחנה של אושוויץ לא היה דומה למה שהיה שם. היה דבר אחר. היו ניסיונות של יהודים להסתלק משם, לברוח? כל הזמן ברחו. והיו שהצליחו, והיו שנתפסו ונורו. הביאו את הגופות חזרה למחנה. היו כל הזמן ניסיונות. בהקשר השאלה של נתן, אולי, האם בכלל יהודים חשבו שכדאי להם לברוח משם? אולי בכלל זה הייתה תחושה שהנה, אם אנחנו פה, אם רצו לקחת אותנו, היו לוקחים אותנו לא, היו אנשים בגילים מסוימים ובדינמיקה אישית שחשבו שהסיכוי להישרד במסגרת יחידת פרטיזנים היא סיכוי יותר סביר מאשר במחנה, כי כל פעם הלא את המחנה דיללו, פה לקחו לסקרז'יס, פה לקחו לבליז'ין, ומחר ילקחו למקום אחר, לא ידעו אף פעם, והיו גם הוצאות להורג על שטויות, מצאו פתק אצל מישהו, וזה הסגיר כמה אנשים אחרים, הוציאו אותנו לבית הקברות וירו בהם. היו כל הזמן אקציות כאלה, אני לא זוכר כבר כמה, אבל לא עבר כמעט חודש, בלי שהייתה איזו פעולת רצח כזאת או אחרת. וזה החזיק אותנו כל הזמן במתח, שאנחנו פה חיים על זמן שאול. הזמן השאול הזה יכול להיות יום או חודש או יותר. ולכן היו אנשים צעירים שניסו ליצור קשר עם ה-AL בעיקר, אבל גם עם ה-AK היו, וברחו לשם. האנשי AK או AK הסגירו יהודים. אם לא הרגו אותם ישירות, אז הסגירו אותם. אז ידעתם את זה? נודע לנו רק בשלב מאוחר. הייתי אומר, ב-43 היו ניסיונות וברחו, אנשים נעלמו. ב-44 קיבלנו הוכחות ש-AK היו מסגירים יהודים, כן. רק ב-44. אני, אצלי, במחנה, ידעתי פחות או יותר מה שידעו כולם, אולי באיחור של יומיים, 3. אבל אנחנו גרנו בדירה באותו מחנה עם אנשים שהיו מעורבים מאוד בפעילות הזאת, ככה שלא יכלו לשמור הרבה סודות. מה עם הגיל? אתה תגיד לחתך של האוכלוסייה שהייתה שם, צעירים, מבוגרים, יותר נשים, יותר גברים? נשים היו, כמעט ולא היו. אולי בכל המחנה הזה בהורטנסיה היו פחות מ-50 נשים. אולי 50. מתוך ה-1,800? כן. זה מה שהיו נשים. באיזה גיל היו האנשים? כולם צעירים? הגיל הממוצע, הייתי אומר, היה 35. הממוצע. כמובן היו בני גילי מעטים. אני הייתי בן 16, היו מעטים.
בגיל זה. אולי בקבוצה שלי עוד 3 או 4 כאלה. והיו 2 יותר צעירים ממני. אחד הוא פה מורה בתל אביב, פשיגורסקי, הוא צריך להיות היום בן 60. ובגיל אחי הקטן לא היה אף אחד. כן, היה אחד בן 14, זה קמינסקי, שאחותו החזיקה אותו. היא גרה בבוסטון, הוא נמצא פה בירושלים. איך היו הקשרים עם החוץ? איזה סוג של קשרים? אלה שניסו ליצור קשר עם המחתרות, קיימו קשרים כאלה, והיה פעם איזה, לא יודע אם זה היה מתוכנן עם היהודים או לא, הייתה פעולת חבלה בקרה בלילה אחת שחיבלו בציוד, והחבלה נעשתה על ידי פרטיזנים. והם חיפשו קשר בין הפרטיזנים שעשו זאת לבין היהודים במחנה. השמועה בינינו הייתה שהיה קשר. אם היהודים היו מעורבים פיזית בחבלה או בתכנון, אינני יודע, אבל היה איזשהו קשר. כאלה קשרים היו. היו קשרים מסחריים. יהודים היה להם כסף ודאגו לספק לעצמם בעיקר מצרכי אוכל ודברים כאלה. קשרים מהסוג הזה היו. קשרים לברוח, למצוא מקלט אצל גויים, באותה תקופה, 44, אני לא זוכר שהיו. לפני, מה ידעתם על מה שקורה בפולין? שמעתם על מרד בית ורשה? כן, שמענו. היו ידיעות שהיו מגיעות אלינו. קודם כל גם היו ידיעות שהפולנים היו מספרים לנו. היו בילטים מחתרתיים שהיו מגיעים אלינו. היו גם העיתונים המקומיים, היומיים, הגרמנים, או תחת פיקוח גרמני, שעל דברים מסוימים היו מדווחים. תקשורת הייתה מהסוג הזה. אם היא הייתה אמינה מאוד, אני לא יודע, אבל הייתה תקשורת עם אינפורמציה. יכול להיות שלפעמים הייתה מוגזמת, לפעמים לא מדויקת, אבל הייתה תקשורת כל הזמן. על גטו ורשה אנחנו כמעט ידענו בזמן שזה קרה. אולי לא ידענו על הממדים, אבל ידענו. היו לך איזה תוכניות בחודשים הארוכים האלה של אחרי הגירוש מפיוטרקוב? חשבת לעשות משהו, להתכונן למשהו? לא הייתה לי שום מחשבה מקורית ליזום איזשהו מהלך, איזושהי פעולה שתחלץ אותי מהדבר הזה. מה שהיה זה היה חלומות ודמיונות שיבואו, אני יודע, יהודים או אחרים שיצנחו ויחלצו אותנו. חלומות היו, חזיונות, אבל לא דברים ריאליים. היית מאוכזב שזה לא קרה? אלה שהאמינו בתום לב שזה צריך לקרות ויקרה, ודאי מאוכזבים. אני לפעמים הייתי בין אלה. היית ביואש, לפעמים היה לך איזה... שאלת את נפשך... היו רגעים של ייאוש, כן. היו. זכור לך איזה... באו וסיפרו על אנשים שגרנו יחד ועבדנו יחד, שהחזירו את הגופות שלהם, כמו של כלבים שאספו אותם ברחוב. זה גרם לייאוש, שזה מחר יקרה לי, אם לא מחר אז מחרתיים, אז אין לזה סוף. אבל מצד שני היו גם התקוות. כל פעם ששמענו שהם תקועים ברוסיה, והם לא יכולים לצאת מהמלכות שלהם, אם זה סטלינגרד ואחר כך במקומות אחרים, או במדבר המערבי פה עם רומל. כל פעם שמענו דבר כזה, זה שוב פעם היה מכניס את זריקת עידוד, עוד יום, עוד שבוע. צריך פשוט מאוד להתגייס, או לגייס את הכוחות, לעבור את זה. אלה היו התקוות. היו התאבדויות? אתה זוכר התאבדויות? אני מכיר רק התאבדות אחת שאני הייתי כמעט עד לה, זה היה בבית הכנסת, בתקופה של המשלוחים, בין המשלוחים, הייתה שם אישה אחת עם ילדה בשם צילה שנפלד. בעלה אלעזר היה איתי במחנה, הוא היה איתי בעצם עד בוכוול, שם הוא נעלם לי. והיא הייתה שם, והוא ניסה להוציא אותה, הוא לא הצליח, והיא הייתה אישה יפהפייה, צעירה, הייתה צריכה להיות בת, פחות מ-30. והיא עלתה בעזרת אנשים בקומה השנייה של בית הכנסת עם הילדה וקפצה למטה. וזה אני יודע, מפני שהיינו שם, הביאו את הגופה לבלוק הקטן כבר. הייתה מונחת שם זמן מה. על מקרים אחרים שנשים קפצו,
יש מקרה אחר, ופה אני לא בטוח שזו הייתה התאבדות. כשאני עבדתי בפלדשטל, בפינוי הבתים, עבדתי בבית אחד ברחוב ליטבסקה, זה לא רחוק בבית הכנסת הגדול. היינו שם קבוצה של 10 יהודים שעבדנו בפינוי, ואז הייתה יחידת אס-אס שם, סירה בשטח, והתחילו לירות. אנחנו לא יודעים מה קורה פה. התברר שבבית מספר 10 בפילסודסקגו, שזה היה בטווח ראייה מהמקום שאנחנו היינו, אישה בשם ליפשיץ, משפחה ידועה הייתה בפיוטקוב, עמדה בקומה העליונה, קומה שלישית נדמה לי זה היה, עם תינוקת שהייתה אולי בת חודש או אולי כמה שבועות. והיא עפה מהחלון והם יערו בה מלמטה, צלפו בה. עכשיו, יש אומרים שהיא קפצה מפני שהם פרצו לדירה וחיפשו ומצאו אותה והיא הסתתרה באיזשהו בונקר שם, או שאמרו שדחפו אותה והם השתשו עם זה, זה אני לא יודע. יש לה ברמת גן פה משפחה לגברת הזאת, יש בדודה שלה, פולה ליפשיץ. כן, אתה שמעת משהו? עכשיו שמעתי. היה לכם שם רעש עכשיו, בדקות האחרונות? אין לך? קיבלת לא את הנקודות שלך? היה או לא? היה. אז זהו, זה חיכוך של שתי נעליים. טוב. זה... אנחנו נגיע דקה לסיום. אז אנחנו נעשה פה רגע הפסקה. כן, בסדר. נחליף קסטה, כן. נכון? אוקיי. זה דווקא מקום. אוקיי. עכשיו. היו תופעות, הייתי מגדיר אותם, של ניסיון להעניק איזו נורמליזציה לחיים, גם בתנאים התת-אנושיים האלה. אותם הצעירים שהיו בגיל, נניח, לימודים בבית ספר, ריכזו אותם וניסו איכשהו לשמור אותם במסגרת של לימודים. גם דבר כזה היה. היו לא הרבה, 4, 5, אבל היו אנשים שדאגו שהם לא יפסידו את זמנם. לא היה מדובר בבחינות, לא היה מדובר בתחרות עם ילדים אחרים, אבל לפחות למלא להם את החסר עד כמה שאפשר. היו גם אפיזודות מאוד משונות, למשל, כשעוד גרנו בבלוק הקטן בירוזלימסקה 12, וזה היה בחורף שבין 42 ל-43, היה שלג, הכל היה לבן מסביב. מול הבלוק, אגב, הבלוק היה חצוי עם גדר תיל דוקרנית שהציבו באמצע הכביש. מחצית הכביש בתוך הבלוק הייתה שלנו כביכול, החלק החיצוני היה מחוץ לבלוק, ששם עברו עוברי אורח לא יהודים, ובפינות עמדו משמרות של שוטרים פולנים, אוקראינים וגם גרמנים. בפנים היו שוטרים יהודיים. עכשיו, ממול החלונות שלנו בירוזלימסקה 12 הייתה מאפייה של משפחת וייסר. ואינני יודע איך, אבל שם השתכן יהודי מאוד מוזר מעיירה בשם אופוצ'נו. והיהודי הזה ברח משם, הגיע אלינו, לא הצליח להיכנס לגטו, או שפחד להתקרב לשער, או סיבה אחרת, השתכן באותו בניין של משפחת וייסר מול החלונות. אנחנו ראינו אותו. הוא היה עושה גיחות החוצה לקבל אספקה מפה ומשם. כנראה שהוא לא היה אדם שפוי, לפי ההתנהגות שלו, עד שיום אחד הגרמנים כנראה שמו לב לתופעה כזאת. עמדתי ליד החלון, זה היה אחר הצהריים אחד, ואני זוכר, נכנסו 2 אנשי אס-אס ואחריהם אוקראיני אחד, וחיפשו אותו. איכשהו הוא הגיח מאחוריהם מדלת אחרת, זו הייתה חצר ארוכה כזאת. או שהם נבהלו, או בלי צורך להיבהל, ירו בו. והוא נפל על השלג. אבל הוא לא מת, הוא ניסה לקום, ואחר כך ניגש אליו האוקראיני עם הרובה וקלה בו בתוך הראש, והוא עדיין פרפר. אני זוכר אחד מהגרמנים ממש קרא ברך לידו וירה בו עם האקדח שלו.
אני זוכר שכל האזור, השטח מסביבו נהיה אדום, שלג נהיה אדום. ואז הוא גרר את עצמות, היה לו כנראה כוח פיזי בלתי רגיל, כמה מטרים אולי, הוא נשאר שם לשקף. אז הם קראו לשוטרים היהודים שיבואו לקחת אותו ולקבור אותו. חיפשו מתנדבים שיוציאו אותו לבית הקברות, כמובן בליווי משמר, זה לא היה לבד. לקחו, איך זה נקרא, מגלשה או מגלשה. והיא מגלשה, אני חושב, בעברית נכונה. אבל בלי סוסים אנשים משכו אותה, ומשכו אותה החוצה לבית הקברות, וקברו אותה עד היום, אני לא יודע את שמו, שום דבר. למחרת בבוקר היה יהודי בשם יצחק פיינר. אגב, הוא קרוב משפחה של קצטניק, של חיל דינור. ואותו יצחק פיינר היה סגנו של ורשבסקי. היה מייצג את אגודת הסוחרים בקהילה, הוא היה סוחר. הוא היה מיודד עם כמה מאנשי אס-אס, היו לו קשרים טובים. אחד מהם קרא לו, לאותה פינה שמחלון שלי יכולתי לראות, קרא לו לפינה ואמר לו לבוא איתו. הם שניהם הלכו בכיוון, מאיתנו זה היה דרומה, לכיוון גנסרסקה. שמענו יריות, ואחרי כמה דקות גררו את פיינר חזרה לתוך הבלוק. בלי סיבה, בלי שום ידיעה מוקדמת, ירו בו. אדם שהיו לו קשרים איתם. שאלת קודם כל, מה היו אירועים? אלה היו אירועים, הייתי אומר, יומיומיים שם. זה היה גם במחנה של המפעלים שהיינו. שם זה היה יותר מבוקר, כי לא היה לנו חופש תנועה בתוך הבלוק הזה, כמו שזה היה פה. בכל אופן, בבלוק הזה היו, אם אני לא טועה, 16 בתים שהיו עם חצר קדמית לרחוב סטרה ורשבסקה, שזה רחוב היהודים, חצר אחורית לרחוב גרנצרסקה. והגדר הזאת, המפרידה אותנו משאר חלקי העיר, נמתחה באמצע הרחוב סטרה ורשבסקה מצד צפון, סגרנצרסקה מצד דרום, ירוזולימסקה מצד מזרח, וזמורובה, זה היה רחוב מאחורי החומה, מצד מערב. זה היה הבלוק המוקף. עד שחיסלו אותו, וכאשר חיסלו אותו ב-43, אומרים לי, אני לא ראיתי זאת, שבתחנת הרכבת של העיר היה שלט פטריקאו איסט יודנריין, פיוטרקוף היא נקייה מיהודים. זה היה סיפור שהתהלך, אני בעצמי לא ראיתי את השלט הזה. עכשיו, ב-44 בנובמבר הגיעה אלינו שמועה שעומדים לפנות אותנו. אוקיי, רגע. במשך תקופה ארוכה מאוד, שאתה מתאר בטרור, רגעים של ייאוש, חוסר ידע מה לעשות, זה משהו תוכנית, אלא בכל זאת, מה נתן לך את הכוח לעבור את זה? אני לא יודע מה נתן את הכוח. אני חושב שכל אחד מאיתנו רצה לעבור את זה, רצה פשוט מאוד להישרד. אף אחד לא רצה לוותר על חייו. זו הייתה התמודדות על החיים. אנחנו התמודדנו עם התנאים הגרועים, הבלתי אנושיים ביותר, יום יום, לילה לילה, כדי לעבור את זה, למשוך את זה עד יעבור זעם, בתקווה שזה יבוא מחר או מחרתיים. זו הייתה התקווה שלנו כל הזמן. או למשל, חודשים התהלכו בינינו שמועות, מתי תיפתח החזית השנייה? החזית השנייה פירוש של מתי האמריקאים יפעילו את החזית המערבית לאחר שהרוסים מקיזים דם בחזית המזרחית. והיו כמובן אנשים שאמרו בציניות שהאמריקאים לא מעוניינים לפתוח את החזית השנייה עד שהרוסים ממש יהיו על הברכיים. כי החשבון של האמריקאים והאנגלים לטווח ארוך הוא עם סטלין, אחרי שיגברו עם היטלר, ולכן יש להם זמן. זה שבינתיים אנחנו מקיזים דם, זה לא נגע להם כל כך. היו אחרים שאמרו, האמריקאים לא מוכנים, אין להם עדיין הכוח להכות את הגרמנים בחזית המערבית. לכן היו כל מיני חשבונות ותקוות והערכות ותהיות. זה החזיק אותנו, הייתי אומר, במצב של עמידה איתנה כמה שרק אפשר.
אתה זוכר גם שמועות שנכנסות לקטגוריה הזאת של דברים תראה, השמועה שהיה ניסיון לרצוח את היטלר לא הגיע אלינו. על זה לא ידענו. וזה קרה באותו זמן שאנחנו היינו כלואים. לא ידענו על הדבר הזה. היו כל מיני ציפיות שזה יכול לקרות ושזה יקרה. אבל לומר שזה ממש הגיע אלינו כעובדה, זה לא היה. היו תקוות שווא, ציפיות. כל ניצחון קטן של בנות הברית או של הרוסים, זה הורגש אצלנו בהתנהגות של הגרמנים. והיו אצלנו מומחים לדבר, כאשר הגרמנים הכבידו עלינו את המכות והתאכזרו לנו, כבר קרה להם משהו. אתה מדבר על המחנה הזה זה גם היה בבלוק הקטן. כל פעם שקרה להם משהו, אצלנו תרגמו מיד את ההתנהגות הגרמנית למפלה שספגו פה או שם. היו על זה גם בדיחות, כן? והבדיחה שהתהלכה עוד בהתחלה, כשהם עוד התקדמו, הגיעו עד סטלינגרד, אז יהודי אחד עמד שם במקום עבודה עם כמה שומרים גרמנים, והם דיווחו לו איך הולך לנו, אנחנו מכים את הרוסים, גם באוקראינה, גם בביילורוסיה, גם בצפון, בלנינגרד, בכל מקום. אנחנו הורסים אותם, ולוקחים עיר אחרי עיר. אז היהודי הזה שואל אותו, איזה ערים לקחתם למשל באוקראינה? אז הוא אומר, לקחנו את חרקוב, את חרסון, והוא נתן סבסטופול, רשימה ארוכה של... אז היהודי אומר, ואת המיסה משינה, גם לקחתם? זה המיטה המשונה בעברית, אבל ביידיש, בגרמני הזה הוא אומר, אם זה על המפה, אז בוודאי לקחנו, ואם לא לקחנו, אז ניקח את זה. זה אחת הבדיחות היהודיות שגם התהלכו על אותו רקע. לכן, יהודים לא איבדו את חוש ההומור גם בתנאים האלה, והיו הרבה מהסוג הזה. אתה שואל מה החזיק? הרצון לעבור את זה, להישאר בחיים. במילה אחת, זה מה שהחזיק. ונסו כל אחד בדרכו שלו. הייתה איזו אווירה של עזרה הדדית בתוך הקבוצה הזאת? כן, בהחלט. בהחלט כן. אתה יכול לפרט? הרי זה ודאי חלק ממה שאפשר. אם אחד, נניח בעבודה, אם אחד נחלש, אחד נפגע, ופגיעה או יציאה מהמערך של עבודה, זה יכול היה להסתיים בירייה, במוות מיידי. אנשים השתדלו לחסות על זה, לעשות במקומו, לתת לו כתף, לא לתת לו ליפול. בהחלט. הגילויים האלה היו יומיומיים. אנשים שהיו בצוות תמכו אחד בשני. לא הייתה התנכרות, להפך. אפילו בחלוקת, נניח, מזון בינינו לבין עצמנו. אם לאחד היה יותר ממקור כלשהו, הוא דאג שגם לאחרים יהיו. אני לא הייתי אומר שזה היה כלל, אבל התופעות האלה היו קיימות. בהחלט כן. אחד הדברים שאתה כמעט ולא הזכרת באופן מפורש, אולי לקחת את זה כמובן מאליו, לא הזכרת בקרה והורטנזיה את הגרמנים, את האס-אס. זאת אומרת, אני יודעת שיש שם גרמני אחד שהוא בעל העסק, בעל בית חרושת. אבל לא דיברת על משטר של מחנה, זאת אומרת, לא על מסדרים ולא על עבודת כפייה, כלומר על העניין של נורמות ועל עניין... כל הדברים שכשאנחנו מדברים על מחנה עבודה, אנחנו רואים אותם לנגד עינינו, אולי לא היו, אני לא יודע. לא, צריך לחלק את זה לשני דברים. היה מחנה המגורים, שתיארתי קודם, ששם גרנו ושם היינו מוקפים ולא יכולנו לצאת או להיכנס בלי לעבור את המשמר, והיה מקום עבודה, שגם הוא היה שמור. הייתם צועדים ממקום למקום? היינו צועדים ממקום למקום בשורות, ספרו אותנו ביציאה ממחנה המגורים וספרו אותנו בכניסה למחנה העבודה. במפעל. פולנים, גרמנים? במפעל שאני עבדתי בו היו שני גרמנים, שני ראשי משמרות, אחד היה זיימן, השני היה פרסטר, שניהם פולקסדויטש, שניהם רוצחים. רוצחים ממש. שם לא היה אס-אס. אס-אס היו באים לכל מיני אינספקציות, לפקח, לראות אם הדברים מתנהלים, אם לא היו איזה מקרים של בריחה או ניסיון. אם היה מישהו שברח, אם היה ניסיון כזה, אז האס-אס תמיד הופיע. לחקור, למצוא מי היה קשור לזה, בוודאי.
אבל בחיי היום-יום הם לא היו אצלנו. הם היו מופיעים לעתים די קרובות, אבל לא היו יום-יום לשם. לא במחנה המגורים ולא במחנה עבודה. החיכוך איתם בעיקר היה במחנה של הבלוק הקטן, ששם עדיין העסיקו אותנו בעבודות מחוץ לשני המפעלים האלה, לעבודות שהם היו זקוקים, נניח טנקשטלה, לארגן להם תחנת דלק או משהו כזה, מחסני דלק, או להעביר דירה של איש אס ממקום למקום. היו לוקחים אותנו, ופה היו נקודות חיכוך איתם. היו מחכים בשער או היו נכנסים פנימה, והיו שולפים כך וכך אנשים, ולוקחים אותם, ואחר כך היו מחזירים אותם, עם או בלי מכות, זה כבר שאלה אחרת. אבל החיי היום-יום במחנות האלה, גם בבוגה, כמו בשני בתי החרושת, לא היה עם האס-אס. הם הופיעו אצלנו רק לאירועים מיוחדים, כמו למשל כשבאו לקחת אותנו לצ'נסטחוף. ואז הם הופיעו, הקיפו אותנו. זה קרה עכשיו, זאת אומרת ב-44. כן, זה היה בסביבות ה-20 לנובמבר 44. אז בעצם אותו גרמני שהיה בעל בית המפעל הזה, הוא היה בעצם בובה, לא הייתה לו שום שליטה על העניינים. המפעל היה שייך לחברה בשם אמיל הבלר ובניו, שזו חברה גרמנית שמושבה היה בבריסל בבלגיה, והמנכ"ל של שני בתי החרושת מטעם החברה היה אותו הנס קריסטמן עוד מלפני מלחמת העולם. הוא היה בעל השפעה מוגבלת. השפעתו היחידה הייתה כשהוא דרש וקיבל את הרשות להעסיק יהודים כעובדי כפייה. בזה הוא פתח את המפעלים ליהודים שיוכלו להיות מועסקים שם. בזה הוא עשה את שלו. אחר כך הוא ניהל פה ושם משא ומתן כשבאו לדרוש להוציא יהודים, והוא ניסה לטעון שהם חיוניים כי הם מייצרים מה שהם דורשים ממנו. עכשיו לא הייתי עד לזה ואינני יודע, אבל אומרים שבנושא הזה הוא היה אקטיבי. עכשיו כשמגיע אותו רגע שמחליטים להפסיק את הפעילות, אז הוא בעצם נשאר בלי פועלים? איפה הוא בתקופת המעבר הזו? זה כבר היה על סף התבוסה שלהם. הם כבר ראו את הרוסים מתקרבים. הרוסים היו בעבר המזרחי של הוויסלה, של הנהר, ערוכים למתקפת חורף, התכוננו לזה. הגרמנים ידעו שאם המתקפה תבוא בעוצמה הם לא יוכלו להחזיק את הקו, ואז התחילו לפנות את היהודים, קודם סקרז'יסק, צ'נסטחוף, כן? כל המחנות האלה, ופיוטרקוף, והם פינו אותנו פנימה לתוך גרמניה. מתי זה היה? נובמבר 44. נובמבר 44 או נובמבר 43? נובמבר 44 פינו אותנו. זאת אומרת, המחנה הזה היה עד נובמבר? עד נובמבר 44 שני המחנות בפיוטרקוף היו, כמו שהיו גם מחנות בצ'נסטחוף ובמקומות אחרים. אנחנו היינו על אותו קו אורך, כמו צ'נסטחוף. ואז, עכשיו תספר לנו מה קרה. גם סקרז'יסק רק פונה באותה שנה. אושוויץ רק פונה בינואר 45. זאת הנקודה, לכן זה מעניין, כי אתכם ממשיכים הלאה להעביר. לא מפנים אתכם בתוך גרמניה. פינו אותנו, בהתחלה הייתה מחשבה, להם הייתה מחשבה כפי שנודע לנו, לפנות את כולנו לגרמניה. אינני יודע מה הייתה הסיבה, הם פיצלו את השיירה שלנו לשתי רכבות. הרכבת האחת שהכילה את כל אנשי בוגאי, דיטריך פישר, ואת כל הנשים משני המחנות, העבירו לגרמניה. את הגברים לבוכנוולד ואת הנשים לראבנסבורג. ואמא שלך הייתה במי? אמא שלי הייתה בטרנספורט לראבנסבורג. את החלק של המחנות שאני הייתי בהם, המחנה הזה, הגברים העבירו לצ'נסטחוף. עכשיו זה קרה. ילד קטן בן 5, בן 6? כשיום אחד במחנה שהיינו, אני הייתי בעבודה. הייתי בפריקת, נדמה לי, פחם באותו בוקר. הגיע סלומון גומברג. מה שוורשבסקי היה סגן המחנה היהודים בבוגאי, סלומון גומברג, יהודי מלודג', היה אצלנו במחנה שלנו. הוא ניגש אל כל הקבוצות שהוא ראה בשטח ואמר, נדמה לי שעומדים לפנות אותנו מחר, תתכוננו.
אם יש למישהו מחשבה, רעיונות לברוח, שיעשה את זה מהר. זה היה המסר שלו. אני עמדתי עם 3 חברים שהיינו הצוות של 4. היה אותו אלקנה ליבסקין שהזכרתי קודם, היה סיומה פיקוס, היה אהרון רוזנצוויג. הוא היה הסוס, קראנו לו, החזק בינינו. לא המבוגר, אבל החזק. ורוזנצוויג ופיקוס אומרים, הלילה צריך לברוח, אם מחר יש לנו משלוח. אמרו לנו, הבא איתנו. אמרתי, אני לא לבד, אני לא יכול לבוא. יש לי אמא ואחי, אני לא יכול לבוא. האמת היא שליבסקינט אמר לי, מה אתם רוצים? הוא לא יכול. אז אני הסברתי שאני לא יכול. ושניהם אמרו שהם עומדים להימלט, מחפשים את הפרצה ואיכשהו לברוח. אנחנו גמרנו את המשמרת, חזרנו למחנה, והם היו איתי, ואני לא ידעתי מה הם מתכננים בלילה, מתישהו לברוח. הסוף שהם לא ברחו. אני באתי למחנה, אמא כבר ידעה שמחר עומדים לפנות אותנו. והיא ארזה את תרמיל שלי, שלה ושל האח הצעיר, בידיעה שלוקחים אותנו לאיזשהו מקום. הדבר היחיד שהדאיג אותי, במקום שגרנו, היינו בקומת קרקע, זה היה בית מגורים של עובדים פולניים, היה בקומת קרקע מרתף, הייתה רצפת עץ, 2 קרשים הוצאתי, ולמטה מצאתי את עצמי בתוך מרתף, שזה היה המקרר. שם שמרו את מצרכי המזון לקירור. אני במקרר הזה חפרתי בור קטן, ושם קברתי את כתב היד שאבי נתן לי. אני ירדתי למטה, ולא הספקתי לעשות שום דבר, מפני שלמעלה כבר היו אנשי אס-אס, והתחילו להוציא אותנו מהבתים, מהדירות. ויצאנו החוצה, הציבו משמרות מסביבנו, היו, הייתי אומר, מסה של אס-אס, אחרי שברובם היו גרמנים, פה ושם גם כמה אוקראינים. העמידו אותנו בגושים, ספרו אותנו וספרו פעם, פעמיים, ואז הובילו אותנו, הצידו אותנו דרך השער לכיוון הקרה, לא ההורטנזיה. שם הייתה שלוחה יותר ארוכה, והרכבת הזאת, לא יודע כמה קרונות, היו אולי 20, חיכתה לנו, רכבת בקר כמו שאנחנו הכרנו. אנחנו יצאנו בדרך, צעדנו ביחד. אני הייתי עם אחי ואימי, היינו 5, עוד 2, רובין אחד, לא זוכר מי היה 5, היינו באותה שורה. ואנחנו סוחבים איתנו את התרמילים, פתאום אמא פותחת את התרמיל של הלילה, תרמיל קטן יותר, ומוציאה שם זוג תפילין ונותנת לי אותם. כי היא החזיקה דברים מסוימים אצלה, דברים כבדים אני החזקת אצלי. היא הרגישה שאנחנו ניפרד באיזשהו מקום. ואני הייתי בטוח שהילד ילך איתה. ילדים בגיל כזה יותר קרובים עם האימהות, יותר מוגנים גם על ידי אימא. ככה הייתה ההנחה, ועל זה לא היה ויכוח. ואנחנו הולכים לקראת הקרה, כבר היינו בתוך השטח של הרמפה הזאת, ואז עמד שם אחד מאנשי האס-אס, אמר פראואן רחץ, אנשים ימינה. ימינה עמד קרון אחד, שהוא היה הכי קיצוני, יותר קרוב לקטר. ואני מסתכל עליה, וידעתי שזה המקום להיפרד. אז אני נפרד ממנה, ונפרד מאחי, והיא דוחפת לי את הילד, אתה תיקח אותו, היא אומרת. הוא ילך איתך יותר בטוח. לא היה לי הרבה זמן פה, דחפו אותנו מכל צד, אז היא חיבקה פעם, חיבקה פעמיים, אותי, נשקה, והלכה עם אנשים, ואני נשארתי איתו. לא היה פה מקום בכלל לשיחה, זה היה מצב, סיטואציה שנוצרה. אני נשארתי איתו בין הגברים, והיא הלכה עם אנשים. אותם הכניסו, אני מעריך שהיו בערך 50 נשים אצלנו במחנה, לקרון הזה, אבל בפנים היו כבר נשים מבוגאי, הרכבת הגיעה משם. והם כבר היו יותר, אולי קרוב ל100 אנשים.
ואני נשארתי איתו, וסידרו אותנו בגושים קטנים, ואני נכנסתי איתו לאחד הקרונות אחרים. אני חושב שלמדנו איזה 3-4 שעות בתוך הקרונות. בתוך קרון, כל קרון נכנס אססמן אחת. הדלת הזזה הייתה פתוחה, הוא עמד עם המקלע מכוון אלינו כל הזמן. ועד שברגע מסוים כנראה קיבלו את האות שהרכבת עומדת לזוז. הוא קפץ החוצה, סגר את הרכבת עם הבריח, ולהם היה קרון כנראה אחרון ששם הם היו מרוכזים ושמרו לאורך הרכבת. ואנחנו מתחילים לזוז. את הלילה היה חושך, היה לילה. אינני יודע איפה ומה, בכל אופן הרכבת זזה, הלוך וחזור על שלוחות צדדיות, על המסילה ראשית. לא היה לנו שום מושג לאיזה כיוון אנחנו עושים. וזה כך שעות רבות. באיזשהו מקום, באמצע הלילה זה היה, שמענו תזוזות, מנתקים קרונות, מחברים קרונות. בקיצור, ניתקו את הרכבת הזאת לשניים, הפרידו. ואת החלק הקדמי, עם קרון אנשים ועם אנשי בוגאי, לקחו לגרמניה. באיזה תחנה שזה קרה, אינני יודע עד היום. אנחנו נשארנו, הרוב נשארנו ברכבת שהובילו אותנו לצ'נסטחוף. עכשיו, בכניסה לצ'נסטחוף שוב פעם הפרידו קרונות. 4 קרונות שאני הייתי בתוכם הכניסו למחנה צ'נסטחוביאנה, 2 או 3 למחנה פלצרי, היתר למחנה ורטה. למחנה רקוב היה 4, לא הכניסו מאנשי פיוטרו אף אחד. וחילקו אותנו למחנות האלה. הגענו לשם בסביבות הצהריים או אחר הצהריים. ואז אני כבר הייתי איתו לבד. כמובן הוא בכה, הוא נשאר איתי והוא ילד. כל הלילה הוא בכה. השקפתי אותו היה לי באחד התרמילים את השמיכה, השקפתי אותו וכיסיתי אותו. היו בינינו גם אנשים מכירים, ידידים, היינו יחד קבוצה, עזרו לי איתו. בכל אופן, הוא נרגע, הוא נרדם. כשהגענו לצ'נסטחוף, הוציאו אותנו, שוב פעם, אנשי אס-אס, בעזרת שוטרים יהודים, והעמידו אותנו שוב פעם למסדר, לספירה. שם הלוך וחזור גרמני אחד, אני לא יודע איזה דרגה, אבל זה היה קצין אס-אס, עם המקל ביד, וספר שורות. אחר כך הוא נתקל בו. אני עמדתי אותו מאחוריי, להסתיר אותו, אבל הראש היה חסר שם. לא? ספר. לא אמר שום דבר. אחרי שהוא גמר לספור כל הגושים, הוא אמר, איפה ההורים? אף אחד לא התייחס לזה. היה שם יהודי אחד בשם רוזנצוויג, שהוא היה ראש המחנה, סגן המחנה הזה, יהודי מקלץ. הוא אומר, איפה פה ההורים של הילדים ביניכם? אז יצאו 11 איש. ואני הייתי גם כן ביניהם. הוא שאל, מה הילדים האלה עושים? אז אחד מאיתנו, שמיד היה לי מלמה, אמר, הם עבדו במטבחים, הם עבדו בעבודות עזר שונות. לא אמר שום דבר, הוא הסתלק ואנחנו נכנסנו לברק. חילקו אותנו בכמה ברקים. הברק שלי, אלה היו מבנים שונים מבוכנוולד מאושוויץ. זה צריפי עץ בלי קרצפות. זאת אומרת, הרצפה הייתה הקרקע, האדמה תחוכה, זו לא הייתה רצפה שם. אבל חלונות כן היו. ואנחנו נכנסנו לברק, כבר היה חושך, הוא היה מלא אנשים. שם היו אנשים ותיקים יותר. כל אחד היה צריך למצוא לו איזו חלקה להשכיב את עצמו. ואני מצאתי לי איזו חלקה, ששם עלו מדרגות לחצי קומה כזאת, שם היה תא שגר שוטר או מפקד של השוטרים, אחד בשם פנטל. בחור יהודי, נדמה לי שהוא מיציאות קרקוב, הייתה לו חברה, הם גרו למעלה, ואני למטה מצאתי, במקום שהוא היה צריך לעבור למדרגות שלו, ראיתי מקום פנוי,
פתחתי את התרמיל, הייתה לי שמיכת פוך, שמתי אותה על הארץ והשקפתי עליה את הילד. ואני על ידו. אחר כך, כעבור זמן, אני לא יודע מתי שזה היה, שעה, שעתיים, שעון לא היה. באה הבחורה הזאת, אנקה היה שמה, לא יכלה לעבור. היא דרכה, פה דרכה שם, אז היא רואה ילד. אז היא כבר דאגה שיעשו לנו מקום, ויביאו לו גם שתייה, הוא לא רצה, נתנו לו לשתות, הוא לא רצה לאכול, הוא רצה לשתות, הוא הקיא, הוא זרק, הוא היה במצב לא טוב, די היסטרית. אבל היא הביאה לו לשתות, והוא כן שתה, והוא נרגע ושכב שם. באמצע הלילה היו אנשים, הסתובבו, זחלו. אני גם כן נרדמתי, ובבוקר הוציאו אותנו לאפל. ובאפל הזה הופיע איש אס-אס, שמו היה בטנשלייגר, שהוא גם היה מפקד במחנות אחרים. הוא היה כנראה הסמכות שם. אדם מגודל ענק כזה. והוא עוד פעם בא ושאל איפה האלטרן של הילדים. כולם התייצבו שם. קודם כל הילדים כמובן, אחר כך אני לא הלכתי. הוא אמר, אלטרן, אני ניסיתי לשחק, אני לא אבא. בקיצור, הוא עבר, הוא ספר, עבר, חסר לו פה אחד. אז אני ראיתי שמה, נשחק חייו, אז אני עמדתי בשורה עם כל הקבוצה, אני הרמתי יד. בוא נעצור רגע, יש איזה עניין עם הסם. אוקיי, בוא נמשיך. טוב, הוא ראה שאני מצביע, הוא אומר, קום הר, בוא הנה. אני הלכתי קדימה, התייצבתי ליד 10 הגברים האבות של הצעירים שם. הוא תוקע בי את המקל ישר בין העיניים. הוא אומר לו בגרמנית, מתי למדת לעשות ילדים? משהו כזה. אז אמרתי, אני אח. אז הוא אומר, איפה האבא? אמרתי, איננו. טוב, מה אתם עושים איתם? אז הוא פנה לכל הקבוצה. ועמד שם אותו רוזנצוויג, על ידו עמד אחד בשם איז'ו פרגנר. הוא היה מפקד המשטרה היהודית שם, הוא בא ממחנה אחר גם. ואמר להם, ניקח אותם. אז אני לא יודע מי. בקיצור, היו 2 אנשי אס-אס, סמלים או משהו כזה, ואמרו לילדים לצעוד אחריהם, וצעדו אחריהם. אנחנו נשארנו לעמוד, נצטווינו לעמוד שם. היו בינינו כמה מהאנשים שנהיו היסטריים, והתחילו ללכת בעקבות הילדים. 2, 3 הלכו, היתר עוד לא. חשבנו מה יקרה פה. ואז אחד היהודים מבינינו אמר, אנחנו נלך, נראה מה יקרה. בינתיים הם התרחקו, הלכו לבלוק, זה לא היה בלוק, זה היה מבנה קטן של מפקדת האס-אס שמה, מבנה שחור כזה. הלכנו בעקבות הילדים ונעמדנו בחוץ וחיכינו. יצא רוזנצוויג, הוא הלך איתם. ורוזנצוויג אמר לנו, תלכו חזרה לצריף, בינתיים פיזרו את האפל. תלכו לצריף, הכל יהיה בסדר. אבל היו בין אנשים שלא האמינו מה זה יהיה בסדר. הוא אומר, זה יהיה בסדר, זה יסודר העניין הזה. אני ראיתי כאן איזשהו רמז של עסקה שאפשר לקנות את הדבר הזה. היה איתי יהודי אחד, הכט. אמרתי לו, צריך להכין כסף. הוא אומר, לי אין כבר. אמרתי, אני צריך פה לגייס, יש לי רושם שזה ייגמר בכסף. אז הוא אומר, דורוסט, לך יש? אמרתי, גם לי אין, אבל אני צריך לגייס. אני ידעתי, לי יש יהלום, היו לי 2 בעצם. היה לי עוד משהו, אני אשמור על זה. קיצור, אנחנו עומדים ומחכים, פתאום יוצאים 2 הסמלים של אס-אס ומגרשים אותנו, לוס, חזרה. פה אין חוכמות, חזרנו לבלוק, לצריף. ולא היינו בצריף אחד, היינו מפוזרים. אני חזרתי לצריף שלי, זה עוד היה אור יום. היה שם יהודי אחד מפיוטרקוב, שמשון מימון.
הוא ניצל אגב והוא נפטר בתל אביב רק לפני כמה שנים. וניגשתי אליו, אמרתי לו מה קרה. הוא אומר, מה יש איתך? אז אמרתי, יש לי אבן, אולי אפשר בזה לגמור איתו משהו. ונחכה. באמת כעבור זמן לא רב נכנס רוזנצוויג. הוא רואה אותי, הוא אומר לי, אתה אח של הילד לא? אמרתי, כן. הוא אומר, מה יש לך? צריך לשחד את האיש הזה. אמרתי, כסף אין לי, אבל יש לי אבן. אמר לי, יכול להיות שזה יעבוד. כמה זה צריך לעלות? הוא אומר, אולי 2,000 מרק. 2,000 מרק היה הרבה כסף. אני לא ידעתי להעריך את האבן. הלכתי לברנדווין, היה בצריף שכן, אותו מנדל ברנדווין. ניגשתי אליו ואמרתי לו, תשמע, יש לי פה במעיל. יכול להיות שזה יסבו. אני הוצאתי, זה היה בגודל של 2 קראט פלוס. הוא אומר, זה יותר מדי, זה הרבה יותר שווה, תשמור לך את זה. אמרתי, יש לי פה שנייה. אז הוא אומר, היה לו פינצטה והיה לו משהו, הוא התחיל לעבוד על השן, שעבר לי את הכותרת הזאת. אחר כך השן הזאת נעקרה לגמרי, לא החזיקה מעמד. הוא הוציא לי את האבן, היא הייתה קטנה יותר. נתתי את זה לרוזנצוויג, זה היה הפדיון הראשון ששילמתי. לקראת טוב, זה לקח, היינו שם 126, הגענו לשם עד ה-16 בדצמבר. מה עשיתם שם? אני נלקחתי, כן, למחרת בבוקר היה עוד פעם אפל, ושלחו כל מיני אנשים לעבודות, חצרנות, עבודות בכל מיני בנייה. ואז בא מישהו, איזה מייסטר, איש מקצוע, ושאל, יש פה מכונאים ומסגרים, 13. הרמתי יד, מה יכול להיות? הרי ידעתי שזה רפרטורברק, זה עסק גדול. אני בורא קטן אשתלף, יותר טוב להיות במקצוע. אגב, עד היום אני בניירות של הגרמנים, במרכז התיעוד הבינלאומי בארלסן, רשום כ-13. אצל הגרמנים יש סדר. אז לקחו אותי עם איזה 40 איש יחד, קבוצה די רצינית, לרפרטורברק. זה היה מפעל שהיו תלויים טנקים על שרשראות, שתיקנו אותם, הביאו אותם לשיפוץ מהחזית, ואחרי השיפוץ המכני היו צובעים אותם בצבע לבן, צבעי הסוואה לחזית המזרחית. הם עוד התכוננו למלחמה ארוכה. הטנקים היו מורקים, נקיים, עשו להם צבע יסוד איזשהו, ואנחנו עמדנו עם מרססים כאלה פרימיטיביים, לוחצים ומרססים צבע לבן. והיינו צריכים להיזהר לא לרסס את מערכת ההנעה, הגלגלים ואת השרשראות. מי שהוא חטא, אז קיבל את המכות שלו. זאת אומרת, היינו צריכים רק לרסס את הגוף, את הטובה, את החלק העליון. את התותח כן, אבל לא את ה... טוב. עמדנו על פיגומים וריססנו את הטנקים האלה, טייגרים. זה היה במשך שבועיים, יותר קצת משבועיים עבדתי בעבודה הזאת. העבודה הייתה יחסית קלה, לא במיוחד קלה, וגם האוכל שם היה סביר. מה עשה אחיך באותו? הוא היה בתוך הבלוק, קיבל הוראה לא לצאת. רוזנצוויג אמר לי שלא יראה את עצמו, שישב בפנים. עכשיו, תוך העבודה הזאת ניגש אליי בחור אחד בשם קורנהייזר. היו 2 אחים כאלה מעיר ויאליצ'קה על יד קרקוב. הוא אומר, אני מכיר את המשפחה שלכם, את הסבא שלכם מקרקוב. הוא הציג את עצמו כאחד שמכיר. אני אשמור על הילד הזה, אל תדאג. שלא יצא משם, אני אשים עליו עין. הוא באמת עזר לי. עכשיו, במפעל הזה, רפרטורברק, נדמה לי שבערך לפני קריסטמס, ב-15 בדצמבר, משהו כזה, סגרו את הליין הזה, גמרו את אחרוני הטנקים, הורידו אותם מהשרשראות, העמידו אותם על רמפות והסיעו אותם. וסגרו את הליין הזה, ואז נשארתי מובטל, רק ליום אחד. כעבור יומיים מצאתי את עצמי במפעל, קוראים לו שטל קרנה,
שם היינו חותכים את המקלות כאלה של פלדה למידות מסוימות, אחר כך מלטשים אותם לכליי עופרת של כדורים, השטלקרנברג. העבודה לא מעניינת, אבל היחס שם היה גרוע מאוד. היו שם כמה פורמנים, בעיקר גרמנים, אבל גם פולנים שעשו צרות צרורות, מכות. אגב, במקום הראשון, ביום השלישי והרביעי שעבדתי, היה שם מייסטר ברונר אחד, איש מקצוע גרמני, במדים, אס-אס, ניגש אליי, אומר לי, תזיז לי את הרכב בחוץ. היה עמד אוטו והוא חסם כניסה לאחד המחסנים. אני מעולם לא נגעתי בהגה של אוטו, לא ידעתי איך אוטו עובד, איך מדליקים אותו, איך מפעילים, ואני ממש זיעה קרה כיסתה אותי. אני פה עלול לגרום לו נזק לאוטו, ואז גמרתי את הקריירה שלי. ואני בתור 13 חייב לדעת לטפל באוטו, אני מכונאי. מה אני עושה פה? לא הייתה לי ברירה, אני יוצא, אני רואה אוטו שחור BMW, מהמודלים ההם, אני נכנס לתוכו, מסתכל, איך אוכלים את זה. ואני לא יודע, וזה לא היה עלייה ולא ירידה, לא הייתי מסתדר עם דחיפה. אני משחק קצת עם המלאכים, פחד שזה לא יתחיל להשתחרר, פתאום אני רואה פרצוף של יהודי אחד, שאני מכיר אותו מצריף, מסתכל דרך החלון, אומר לי, דיש, מה אתה עושה פה? אמרו לי להזיז, זה לא יודע מה אמרתי, צא החוצה ותדחוף אותי. אני יצאתי, הוא נכנס פנימה, שחרר את הברקס ואת המהלך, ואני דוחף אותו, אולי 10 מטרים, נעמד במקום הנכון, סגר מה שצריך, אמרתי לו תודה רבה, ואני נכנס לגוי, אמרתי לה, abgefertigt, באמת, mission accomplished, יותר לא התקרבתי אליו, שמרתי מרחק מכל אחד כזה, כמה שרק יכולתי. זה היה הרפרטוריה. שטלקרנר זה היה קצת שונה, זו הייתה עבודה בליין, עמדנו, זה היה סרט נע של עבודה, אחד חתך, השני לי 9, השני הדביק, זה בסדר. מהעבודה לא היינו נופלים, אבל מהיחס, היחס זה קשה מאוד. זה נגמר מתישהו באמצע ינואר. מה אחיך עושה פה? הוא היה בתוך הצריף, לא הייתה הנחיה בזמן העבודה של השיחץ לא לצאת, לא להיראות בחוץ. האס-אסמן לא נכנסו פנימה לברוקים, הם פחדו להידבק במחלות. הייתה שמועה שיש לנו כל מיני מחלות וקינים, והם נזהרו מאיתנו. לא היה מזלנו. איך הייתה הרגשה להיות איך לעבודה? עבדתם ודאי הרבה מאוד שעות במשך היום. אתה לא יודע, תמצא אותו או לא תמצא אותו? תראה, הוא היה די מולך, הייתה לו תושייה, הוא התארגן, הוא ידע להשיג פה מנת לחם, שם מנת ריבה, הוא התארגן טוב. אני באתי הביתה, הוא חיכה לי עם חיוך ותמיד היה לו לחם בשבילי. הוא התארגן טוב, הוא היה מאוד מסודר, היה לו שכל. עכשיו, לקראת הסוף, זה היה כבר בינואר מתישהו, שוב פעם, בא אס-אסמן, הפעם זה היה אחר בשם קיזלינג, והוא ציווה, הוא ידע שיש ילדים. הוא ציווה על הפל רק של הילדים, לא של כל המחנה. רוזנצוויג בא בבהלה, אומר, קיזלינג זה מנוול שאיתו קשה להסתדר, זה רציני מאוד. והוא בא וקרא לילדים עם ההורים, ואני הלכתי כהורה. והעמיד אותנו לחוט, את הילדים לחוט. והוא התדיין עם עוד איזה עוזר אס-אס, ואינני יודע מה הם דיברו ביניהם, אבל הייתה לי הרגשה שהם מתכוונים למשהו רציני. פה מדובר על חיסול. זו הייתה הרגשה. שוב פעם, רוזנצוויג עמד, עוד כמה יהודים מהעוזרים שלו, הוא קרא לרוזנצוויג אליו, התלחש איתו משהו, ואני משום מה הרגשתי שיש פה שוב פעם איזה דיל, איזה עסקה. ואמר לנו להתפזר, גם לילדים וגם לנו. החזיק לנו קרוב לשעה בחוץ. אני רק זוכר שהם עמדו ילדים, הם כולם היו ילדים בקומה ממוצעת של ילד 1.60 מקסימום. אחי, הוא היה קטן מאוד.
הוא עמד באחד השורות האמצעיות, ואני ראיתי, שמתי לב, איך שהוא חופר עם הרגליים, מערים שלג ובוץ, עושה לעצמו מין גבעה, והוא מעמיד את עצמו קצת יותר גבוה, שישווה את עצמו לאחרים. הוא לא השווה את זה, אבל קצת גובה הוא השיג. הוא ידע להסתדר. טוב, חזרנו לצריף, אחר כך רוזנצ'ק עוד פעם בא, אמר לי, הוא רוצה הרבה כסף, הוא נקב בסכום עצום. אנשים לא היה להם הכסף הזה. ואז ידעתי, את חלקי אני חייב לתת, ונתתי לו את היהלום השני מהתפר. וזה נגמר לי אוצר היהלומים. אבל ילד נשאר. הוא נשאר איתי עד הסוף, עד שהגענו לבוכנוולד. עכשיו... לא, הדרך לבוכנוולד הייתה גם כן זרועה הרבה מכשולים. אבל עוד לפני זה, אתם פה עוברים איזו תקופה ביחד, שבעצם פה אתה המבוגר שמטפל בו, אתה אחראי עליו. ואתה יכול קצת לתאר את מערכת היחסים ביניכם, את השיחות? הוא היה תלוי בי מאוד, הוא היה מאוד תלוי, אבל יחד עם זאת מבין. הסברתי לו מה קרה. הסברתי לו, אבא אין, שמואל איננו. אמא, אני מקווה שנמצא אותה, שניפגש איתה מתי שזה ייגמר. כל פעם שמענו גם הרעשות של ארטילריה והפצצות. היו הפצצות באזור, לא, עלינו לא היו הפצצות, אבל באזור היו. אבל הנה, זה הולך ומתקרב, זה ייקח יום, יומיים, בוא, סבלנות צריך... הוא בכה הרבה מאוד, הוא כמובן התגעגע, בכה, פחד לעצמו. אז זו הייתי הרגה מתמדת כזאת. הנה עוד יום, עוד יום, עוד יום, הוא שאל, מתי זה עוד יום, מתי? הוא שאל, אמרתי לה, אחרי שבת. ידענו על שבת, היו יהודים שנתנו אווירה של שבת שם. אגב, הדליקו חנוכה נרות שם, היה גם עשו בתוך צ'נסטחוף. אני חושב שהוא לא אכל את זה. הוא לא אכל את זה מפני שהוא היה תמים. הוא רצה להאמין במה שאני אומר לו. הוא שיתף פעולה באילוזיה הזאת שאני מכרתי לו יום יום, שזה כך לא יותר משהו, יום, יומיים. בן כמה אתה היית? אני כבר הייתי 17. לא הרגיז אותך פתאום שמוטלת עליך איזה מין אחריות כזאת גדולה? זה לא הרגיז אותי. לא היה לך פעם כעס, למה אני צריכה לקרות? מה שהרגיז אותי זה שאני נמצא במצב כזה, אבל לא שאני אישית בגללו. הוא היה נטל, הוא היה מכביד. למשל, לו הייתי חושב רגע אחד על בריחה, בגללו לא היה עולה על דעתי דבר כזה, כן? הוא היה עול, אין מה לדבר. אבל עול שהוא טבעי, שלא הולכים להיפטר ממנו, להפך. זה היה יחס אחר. אנחנו הגענו להתחלת ינואר תחת ההשפעה של ההפצצות וההפגזות והשמועות שהרוסים אוטוטוט מתקרבים, עוד יום יומיים הם יהיו כאן. וב-14 בינואר הגרמנים נתנו אותות ברורים שזה הולך לקרות. התחילו לפנות אותנו. פינו טרנספורט ראשון, והיו יהודים שאמרו, בואו נזהר לא להיקלע לטרנספורט, לשמור כאן. יום יומיים הם יהיו פה הרוסים. לא, והיו כאלה שעשו כל מיני תרגילים להתחמק מהטרנספורט, מהמשלוח. ואני לא הייתי בין אלה שעשיתי תמרונים, אבל יצא ככה שהבלוק, הצריף שלי, לא נקרא ב-14 לחודש. ב-15 לחודש שוב פעם לקחו צריפים, אבל פעם הייתה הפצצה, היה דוג פייט באוויר, אנחנו ראינו את זה במחנה, מטוס רוסי תוקף מטוס גרמני, איזה אני לא יודע, לא היה מושג, והגרמני הופל. הייתה שמחה מאופקת, אנשים פחדו להראות את זה, אבל ראינו את זה. ואז ב-16 לחודש בבוקר באו לקחת גם את הצריף שלנו. הפעם לא היה מנוס מזה, ואני מצאתי את עצמי בשיירה ההולכת. הלכנו דרך ארוכה לבית החרושת השני, ורטה, שם חיכתה לנו הרכבת. והנה כמה קילומטרים, הלכנו הרבה זמן. אני חושב שזה כמעט שעתיים הלכנו, אולי אפילו יותר. באמצע הדרך
תוך כדי הליכה, ירדה הפגזה, לא הפצצה, אלא הפגזה ארטילרית. והאוקראינים שהובילו אותנו ירדו לתעלה להסתתר. ואנחנו נשכבנו על הפנים. הלכנו בשלג, שלג די עמוק. אני סחבתי איתי תרמיל, מה שהיה לי היחיד, והוא היה על ידי. לפני שהתחלנו לצעוד, עברה מכונית וזרקו לנו לחם, כיכר אחת לכל שורה. ואז היינו 5 בשורה, אז אמרנו איך לחלק את זה. אז הוא היה האמצעי, האח שלי, אני על ידו, והימני מימיני הקיצוני היה אחד בשם דוד פיינר, אחיו של אותו יצחק פיינר שנרצח, שראיתי את המחלון. משמאלו של אחי היו 2 אנשים גם כן מהיר, מכירים, היינו יחד. ואנחנו צועדים. ואז התחילה ההפגזה הזאת, אנחנו נשכבים על הכביש, והם נמלטים למטה. ברגע שנגמרה ההפגזה הזאת, הייתה הפוגה, הצעידו אותנו שוב הפעם, משום מה התחילו להמטיר עלינו אש מהרובים שלהם. לא יודע אם מישהו מאיתנו ניסה לברוח, אינני זוכר מה קרה, בכל אופן ירו עלינו, ואז שוב נשכבנו כולנו. ואני נשכבתי עליו, על ישראל, אני והשק. ואז נרגעה קצת, אני מרים את הראש, אני מסתכל ימיני, כי היה שקט מימיני. אני רואה כל השלג מסביבו של דוד פיינר, אדום, והוא עם הראש למטה. הוא קיבל כדור או רסיס או משהו, הוא נהרג במקום. ואנחנו המשכנו ללכת, הגענו לרכבת. ברכבת כבר עמדו לפנינו כמה גושים, ואז העמידו אותנו גוש מול קרון. כל גוש היה של 20 שורות, 5 בשורה, זאת אומרת 100 איש. הם העמידו מול כל קרון גוש אחד. ואנחנו עומדים מול גוש אחד. עכשיו, היו אנשים שנשארו שכובים על השלג, שנהרגו. אז פה נדלדלו שורות, הם מילאו את השורות האלה. אז הופיע אחד מאנשי האס-אס, ענק כזה, עם פרווה, מיל פרווה, עם השוט, עם המקל הזה, מטייל הלוך וחזור, והוא מונה את השורות, הם מילאו את כל השורות עם הבלוקים מלאים, כל בלוק צריך להיות 100 איש, ואז הוא פתאום נתקל בישראל, הוא עמד על ידי. אז הוא פתאום מתקרב, אני הייתי בעיניים של הרצח, הוא מרים את המקל שלו, היה מקל ארוך כזה, משוט, מעיף לו, היה לו כובע מצחייה, מעיף לו את הכובע, הוא אומר לו, עם אנשים, עם האמהות, לא כאן. הנשים, היו נשים, עמדו הבלוק הראשון, שוב פעם, קרוב מאוד ליד הקטר. 2 קרונות היו נעולים, סגורים, והשלישי היה כנראה מיועד לאנשים, כי שם הציבו את הגוש שלהם. אני הייתי אולי 6 או 7 בלוקים מרוחק. ואז תפס אותו בצווארון והשליך אותו לכיוון הזה. הוא התחיל לבכות, הילד, אבל שום דבר לא עזר. היה לו הלחם ביד, הכיכר, והוא דוחף אותו. ופתאום הגיע שוטר, תפס אותו ביד ומשך אותו אל אנשים. ואני עוד רואה כשאותם העמיסו ראשונות, אני רואה את הילד עולה לקרון, מחזיק למעלה את הלחם. זה היה הדבר האחרון שראיתי. ואנחנו נכנסנו כל גוש לכל קרון. הקרונות האלה היו שוב פעם קרונות בקר, כמו אלה שהגענו, סגרו אותם, אבל לא נעלו אותם. כל קרון, הדלת הוזזה, הבריח הורד, אבל לא שמו, אתה יודע, פינים כאלה, או מנעולים, שום דבר לא. אני ראיתי את זה לפני שנכנסתי לקרון שלי, איך שסגרו קרון לפני שאני אלה של אחרים. אז חשבתי, אולי תהיה איזו הזדמנות איכשהו לחלץ אותו. לא ידעתי אם יפרידו את הקרונות או לא. בכל אופן, אני נכנסתי לקרון עם כמה אנשים שהיינו ביחד. בוימגולד, שנפלד, היינו כמה ידידים, כולם מבוגרים ממני.
הצעיר ביותר היה מבוגר ממני לפחות ב10 שנים. ומצאנו את עצמנו, הם ניסו לנחם אותי, להרגיע אותי על הפרידה הפתאומית הזאת. והרכבת התחילה לזוז, זה כבר היה לחשיכה, התחילה לזוז. עצרה כל כמה דקות. באחד העצירות ישב אצלי בחור אהרון בורנשטיין, הוא אומר לי, תשמע, אני שומע צועקים לולק, הילד לולק, איפה האח שלו? אחד האנשים שישבה איתו שמה, שמע עליו שהוא לבד, והתחילה לצעוק מהאשנב, האח של לולק, האח של לולק, הילד כאן, אצלנו, אצל אנשים. זו הייתה צעקה כזאת שחזרה על עצמה בתחנה, אחת התחנות הראשונות. ידעתי שהוא נמצא, הרכבת היא שלמה עדיין, לא הפרידו. לא ידעתי לחשב בדיוק באיזה קרון הוא. היה לי, סכמטית חשבתי שאני מרוחק ממנו באיזה 5 עד 7 קרונות. ברור שזה לא היה בדיוק כך. ואז אני אמרתי לבורנשטיין, היה עוד אחד, בוימגולד, היו כמה אנשים שהיינו יחד במחנה בפיוטרבורג. אמרתי, אני חושב שאני אצא בתחנה הבאה, אני אלך לחפש אותו. הרכבת עצרה בדרך כלל בשלוחות, ברכבת הייתה מסילתית, ירדה לשלוחה צדדית ועצרה. נתנה מקום, נתנה מעבר לרכבות יותר חשובות כנראה, והייתה המתנה של בין 10 דקות לשעה. תלוי לפי המצב שם במסילה הראשית. אני ירדתי בתחנה הראשונה אחרי זה. קודם כל הייתה לי בעיה לפתוח את זה. אני שיחקתי עם הדלת, הזזתי את הקדימה ואחורה כזה, אי אפשר להוציא אצבע בסדק הזה בשום אופן, כי זה סגר על הדופן. אבל מהטלטולים, הלוך וחזור, הדופן השתחרר, הדבר הזה, הבריח נשתחרר, והוא נפל. מזלי, התחלתי לדחוף את הדלת אחורה, פתחתי לה איזשהו סדק של 10 סנטימטר, להוציא יד לוודא שזה פתוח, ואני פשוט מאוד ירדתי, הם שמרו על הסדק שלא ייסגר שוב, שני החברים שלי. אנשים צעקו, רוח קרה, אתה יודע, זה לא היה נעים, אבל הם שמרו, סגרו אותה קצת, השאירו סדק צר יותר, ואני ירדתי למטה מתחת לקרון, בכיוון לקטר. זחלתי בין הגלגלים, בין שני הפסים. אני זוכר שהגעתי לקרון שני, סוף קרון שני, פתאום שמעתי קולות בחוץ. נצמדתי לשלג. אגב, הקפיצה לשלג לא נשמע, זו הייתה חבטה יבשה כזאת. אבל נצמדתי חזק בין הגלגלים שלא יבחינו. הלכו שם 2 או 3, אני לא יודע. ברגע שהם התרחקו, קיבלתי פיק ברכיים ואני חזרתי על עקבותיי לקרון הזה. ידעתי שיש לי 2 קרונות לחזור, ושם 2 אלה דפקתי, יצאתי, והם פתחו לי את הסדק, הרימו אותי פנימה חזרה. עשיתי כאלה 3 ניסיונות. בניסיון השלישי, כל פעם, והניסיון השני אפילו לא ניסיתי, בניסיון השלישי יצאתי לקרון החוצה, דפקתי, צעקתי פנימה, ענו לי גברים. הקרון השני קיבלתי תשובה של נשים. ואז פתחתי אותו, לי בחוץ לא הייתה בעיה לפתוח את הקרון, הדלת זזה, וצעקתי לולק. והוא ענה לי, הוא היה שם. הם זרקו אותו, האנשים. הייתה לו שמיכה ביד קטנה, לא שמיכת פוך, הייתה אצלי. הייתה שמיכת צמר קטנה והלחם. זרקו אותו אליי, והוא נפל לזרועותיי. הורדתי אותו למטה אל מתחת לקרון, ושנינו התחלנו לרוץ בזחילה על השלג חזרה אלינו. שם הם חיכו לי. אני קודם העליתי אותו למעלה, ולפני שאני נכנס, אומרים לי, אין פה שתייה, מתים מצמא. אז אני אספתי חופן שלג, וזרקתי פנימה כל פעם איזה חופן של שלג, וזה היה שתייה. אחר כך אני נכנסתי פנימה. סגרנו את הקרון. הילד הזה היה מבוהל, לא ידע באיזה עולם הוא חי. שנינו היינו מאוד נרגשים ובכינו. השקפתי אותו. הוא שכב, אני חושב, שעות בתוך השמיכת פוך הזאת, עטוף. הלחם היה איתו.
שמר עליו. והתגלגלנו יומיים, כמעט 3 ימים עד שהגענו לברוך הבא.